אני לא סובלת אותה בתחנה. למה היא מפתח שום? שים פלאש. גם חברה שלה. של נינט? שקט. רומי עושה בלגנים לבחורים שהיא מדברת פה. אני בינתיים לא יודעת מה אני עושה פה אפילו. זה ההופעות הרגילות שלי, כאילו איפה אומר עדה? סאסון עולה. היא באמת לא מתאימה לקהל. סליחה. היא תתאים אבל. תתאים את עצמה. מה קורה, בנות? אתן גרושות? מסיבת כיתה כזה? הולדת! את יודעת ששרת את זה בברידה של אחותי? שוכחים לרגע שיש חיילים שנמצאים ברגע זה בשדה הקרב, נלחמים כדי שאנחנו נוכל להיות פה היום, לא שוכחים לרגע אחד. אני ורומי כאן. ברוכים הבאים. זה כזה עריכה מפגרת כזה של... ייי! בואי נעשה voice over. עוד פעם אנחנו מתיקות? כן. איך היא מגיבה על זה שיצאנו ביחד להופעה? היא רק השותפה שלי לעבודה. היא לא. אני לא סובלת אותה בתחנה. האסי שלי ואני הרותם שלה. היא לא... רותם זה כבר בלייף האמיתי. זה ממש בסדר, אנחנו לחלוטין רק בעבודה. אשתי רק בעבודה. הולכים הביתה, קומי.